הוא נולד ברחובות, שירת בחיל האוויר, ולאחר שהשתחרר הוא הצטרף לצוות בידור באילת, ואז הוא הספיק לסמן וי כמעט על כל תחום אפשרי בתרבות הישראלית. שדרן רדיו, מנחה, זמר, שחקן קולנוע וטלוויזיה, שחקן תיאטרון, במאי, תסריטאי, וזוכה פרס אופיר על השחקן הטוב ביותר. איזה כיף להגיד שלום לאקי אבני. הבימה עד הבית, בואו נתחיל. שלום, אקי. שלום, מה נשמע? אני בסדר. תשמע, תקופת הקורונה מביאה הרבה הזדמנויות גם. הזדמנויות טובות, ואני מברך על ההזדמנות לשבת איתך במרחק 2 מטר אמנם. כי אני באמת שנים גם עוקב אחריך בהערצה גדולה, ואנחנו נדבר על כל התחנות שלך בדרך. וגם אני חייב להגיד, אולי מהפתיח של הדברים שהצגתי אותך, אתה באמת עושה הכל ונמצא בכל תחום. וכששידרנו את הפתיח, אמרת, וואו, מלמלת על עצמך, וואו, איזה פתיחה יפה. אז מה זה? זה אתה שומע את זה על עצמך וככה מסתכל מבחוץ ואומר, אני באמת עשיתי את כל הדברים האלה, הייתי בכל מקום בתרבות הישראלית? קודם כל, אני מברך על היוזמה של הבימה לעשות את הפרויקט הנפלא הזה ולהנגיש את התיאטרון לכל אחד בבית. ולמרות שזה כורח המציאות שנוצרה מהמגפה הזאת, מהקורונה, זה משהו שאנחנו סוף סוף עושים את זה. כשאתה אומר שנגעתי בכל תחום, אני חושב שדווקא מהקורונה, מהתקופה הזאת, הבנתי יותר שאנחנו כאומנים, אנחנו, הספציאליטה שלנו זה לצאת מהקופסה, זה לחשוב אחרת, זה לחשוב בגדול, זה להיות כל הזמן במוד של אימפרוביזציה. ואני רואה את חבריי, אלה שכן הצליחו לצאת מהקופסה ולחשוב איך אני יכול לעשות אחרת בתקופה הזאת. להמציא את עצמנו מחדש בדיוק, כל הזמן. כי השגרה נעלמה. ואת אלה שהם הולכים למקום אחר של, אני לא אגיד תבוסתנות, אבל של לוותר. ביחס ישר לשאלה שלך, אני חושב שאנחנו נמצאים במדינה מאוד מאוד קטנה, שעושים הכל, כמה שיותר. אני חושב שזו פריבילגיה מאוד גדולה לאומן להתעסק במגוון מאוד רחב של... אבל לא כל אחד מסוגל. אני יכול לקחת את זה בתור מחמאה. ודאי. תודה. כן, אתה יודע, צריך קודם כל לגעת באומץ בהכל. ומי שלא מעז לא נכשל. והצלחתי בהרבה דברים ונכשלתי בהרבה דברים. אבל אני לא מפחד להעיז. אני חושב שחלק מזה זה גם הבית ספר שלמדתי בו, הסטודיו של יורם לוינשטיין. שזה חלק מהמצע של הלימודים, להיזרק על דבר. אני זוכר פעם שיעור בשנה א', שיעור עם שמוליק וילוז'ני. זה היה שיעור סטנדאפ. אני זוכר שהוא, זה בקונטקסט הזה של פשוט להיזרק על הדברים. הוא אומר, אקי תעלה. אמרנו, שמוליק, אין לי מה להגיד. אז מה עשתה לה? אמרנו, אתה יודע, אני ריק, אין לי כלום, אין לי מה להגיד. אומר, אז תעלה, ולא עליתי. הוא עושה אימפרוביזיאציה של רבע שעה, שכל מה שהוא אמר זה אין לי מה להגיד. פעם אחת הוא עמד במרכז העיר ונעם לפני 100 איש ואמר, אין לי מה להגיד! ופעם אחת הוא עמד על קבר של חברו. וזה היה... כל כך מהפנט. ואתה אומר... הנה בית ספר. הנה בית ספר. שיעור. על לעשות, להיות בתנועה. אתה יודע, עדיף להיות בתנועה. אתה יודע, יש גם תקופות פחות טובות לאומנים. ופתאום בא פרויקט קטן, ותפקיד משני של המשני. אני אומר, עבודה מביאה עבודה. כשאתה נמצא בסירקולציה ואתה מתגלגל, קודם כל אתה מרחיב את הסנטר שלך, את הריינג' שלך בתור אומן. אתה מתגוון. יש שחקנים נהדרים שעושים רק תפקידים ראשיים, שזה נהדר, אבל אתה רואה בהם את החסר. כשאתה עושה תפקיד ראשי, כשאתה עושה ספורטינג, זה עולמות אחרים. כשאתה עושה ספורטינג של הספורטינג, זה עולם אחר. ואני אומר, בתור אמן, אם אתה רוצה להיות אמן שלם,
איך אומר ברי סחרוב? לב שבור. לב שבור הוא לב שלם. זה רבי נחמן מברסלב, הוא מצטט אותו. בדיוק. ומכל הדברים האלה שציינתי, כאילו זמר ושחקן וגם קולנוע וגם טלוויזיה ומנחה, מה אתה הכי אוהב? זו שאלה, זו שאלה כאילו מעצבנת, אבל יש איזה משהו שאתה אומר לעצמך, זה מה שאני הכי אוהב? יש, יש. אני אגיד לך מה אני אוהב. אני אוהב את תחושת הסיפוק, את תחושת המילוי. אני אוהב את התחושה הזאת שהיית בחדר חזרות חודש וחצי או חודשיים או שלושה חודשים, ועבדת לעומק ולרוחב וגבוה ולמטה, ועם כל קשת הצבעים בחבורה הזאת, כי זה לא יצירה עצמית, זה יש במאי ותסריטאי ופועל במה ופענית ותאורה, יש כולם. ואתה מרגיש שעשינו עבודה, אתה מרגיש שבסוף ההצגה, הקהל לא מוחא כפיים, הוא אומר לך, וואו, עברתי פה חוויה שאני הולך איתה גם יומיים שלושה אחר כך. לתת לקהל את החוויה שהוא יכול באמת בסירקולציה מלאה לראות את עצמו, לתת לו הצצה, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מספרי סיפורים. לספר את הסיפור באופן משמעותי, כדי לתת חוויה לכסף היקר והזמן היקר, שאנשים עוזבים לפעמים ילדים, בייביסיטר. ובאים לראות אותך. תודה לאל. Okay. אז אני אוהב את, זה הדבר שאני הכי אוהב, תחושת הסיפוק והמילוי שנתנו עבודה הערב. יש משהו שלא עשית עדיין, ואתה עוד חולם? כי אתה, אני יודע, בעל חלומות. יש. עדיין רעב. אני רעב. אני רעב. אני מת מרעב. בגלל זה אנחנו דומים. אני בגלל זה רציתי לפגוש אותך. איזו תחושת רעב. אתה יודע, לפעמים אשתי אומרת לי, אתה מתנהג כאילו לא גילו אותך. מה קרה? תירגע, רגע, שנייה. וזה משהו שאני חושב שבזה אנחנו דומים. איזה רעב שמניע אותך לעשות עוד ועוד. זה המנוע, כי ביום שאתה תהיה שבע זה ההתחלה של הסוף. זהו, זה נגמר. אפשר לשמור על הרעב הזה? לצערי ולשמחתי, זה או שיש לך את זה או שאין לך את זה. זה גם עניין של state of mind. זו החלטה. אני מאמין שכל דבר הוא החלטה. גם אהבה היא סוג של החלטה. למרות שהיא איזושהי אינטראקציה כימית בלתי מוסברת, בלתי מודעת וגדולה ממך, יש שם עניין של החלטה. כי אתה רואה מישהי, ואתה אומר, או לא אומר, I'm gonna fall for her. אני זורק את עצמי ב-100% לשם. כי אין אהבה של 99%, יש אהבה של 100%. ויש שם רגע שאתה מחליט, אני אף על זה, או שאני לא אף על זה. וזו החלטה. וגם להיות ב-state of mind של רעב, של אני רוצה לעשות, זו החלטה. כי אתה יודע, נורא קל גם להגיד, זה לא לרמה שלי, זה אני לא עושה. זה קטן מדי, זה גדול קטן. מדי. לא, עכשיו אני לא ממש צריך לעבוד, חשבון בנק שלי בסדר, חכה לזה. לא בעיה להגיד זה. אבל ברגע שאתה לא בתנועה, תנועה היא אנרגיה. תנועה היא יוצרת חום, יוצרת ויברציה, היא מהדהדת. אבל זה מדהים מה שאתה אומר, כי מה שקרה בתקופה הזאת, זה שהאנרגיה הזאת נעצרה. בטח בכל מה שקשור בתחום שלנו. בתרבות, בתיאטרון, אנחנו כבר לא פוגשים קהל, אנחנו לא מגיעים לפה להבימה להציג. ואתה אומר שבכל זאת אפשר לשמור על התנועה הזאת. למרות שעצרו לנו את הדבר שאנחנו הכי אוהבים. כן. תשמע, חבר שלי, אז אני אגיד לך שני דברים. אני אתחיל במשהו שהוא לא קשור. הוא קשור או לא קשור. חבר שלי, אבי קלמה, שהוא אחד מהמנהלים של תיאטרון אורנה פורט. הוא מנהל של תיאטרון אורנה פורט. האיש עושה קובות. זה מה שהוא עושה בבית. אני כל כך בשוק, אמרתי, אבי, אני בא לצלם אותך בבית. האיש מוכר קובות. אין תיאטרון. הוא עושה את מה שהוא עושה לתיאטרון, עכשיו הוא גומר את זה בשעה. הוא עושה סדנאות של בצק סוכר, סדנאות מקוונות. אני עם הבנות שלי עושה סדנאות מקוונות, כי הוא עושה סדנאות של בצק סוכר. וזה אנחנו, כשאתה אומר אין תנועה, זה עניין של החלטה. זה גם החלטה. זה החלטה. ישבתי בתחילת, בימים האחרונים, עוד לפני שהיה סגר בקורח, ישבתי בבית ואמרתי, מה אני יכול לעשות למילי המקצועי שלי? איך אני יכול לעשות בשבילי? לעשות עדיין תנועה מקצועית. וככה נולדו הסדנאות, בעצם את האינסטגרם לייב עם טובי הקואוצ'רים בארצות הברית, נכון? ככה זה נולד. כשאתה עושה משהו שהוא באמת אותנטי, הוא מבברץ בעוצמה אדירה. ואחרי המאסטר קלאס הראשון, אני עושה מאסטר קלאס, ועולה השחקנים צעירים. עם מי זה היה? אתה עירכת את, אתה זוכר את מי? אני עירכתי, בפעם הראשונה ערכתי את ברנאר דילר, שהוא נחשב המורה הטוב ביותר בעולם היום. הוא מורה בלוס אנג'לס, הוא מורה בכל העולם, יש לו סדנאות בכל אירופה.
אפשר לראות, אפשר לגלגל אותו, אפשר לראות שעל ה, ב, באתר שלו עובדים איתו לאונרדו דיקפריו, אל פצ'ינו, קמרון דיאז, סמואל ג'קסון, כל השחקנים הגדולים הם האנשים של הסטודיו שלו. ואתה מרים אליו טלפון והוא מיד נענה לך? הוא מיד נענה, הוא אומר, אני עושה איתך, אני עושה איתך סדנה. ושלושה ימים אחרי זה מתקשרת על אפריל ובסטר, שהיא המלהקת הכי גדולה בהוליווד. היא מלהקת את, את משימה בלתי אפשרית, היא מלהקת את סטאר טרק, סטאר וורלד, סדרות עשר עונות כמו לוסט. זאת אומרת, אני עושה איתך על זה, ואנחנו מדברים על מה שחקן צעיר צריך לעשות שהוא מגיע לעיר, מה מלהק רוצה לראות בו, מדברים על המקצוע. ושלושה ימים אחרי זה אני עושה עם גיא נתיב זוכה האוסקר ועם אשתו ג'יימי רן ניומן. אנחנו מדברים על המקצוע, ושלושה ימים אחר כך אני מדבר עם זוכה האמי, גדעון רף, וכהנה וכהנה, שורה של אנשים באמת, שהם המשובחים שבמקצוע. זה לא יכול היה לקרות בלי הקורונה. נכון, וזה לא היה יכול לקרות בלי הרעב. כי הרעב מביא את הסירקולציה הנכונה. והאומץ, להרים אליהם טלפון ולהגיד להם, בואו, אני עושה באינסטגרם. נכון, אבל אני אגיד לך עוד משהו. אני לא רואה את זה בזה אומץ, אני רואה את זה בסיסי לגמרי. אני לא מתבייש להרים טלפון לבמאים, למנהלי תיאטראות. למה? אתה יודע, סוכן מכירות שרוצה למכור מקרר, הוא לא מתקשר על הכל, שמע, יש לי מקרר, שמע, פגז, לא ראית מקרר כזה, יש לי קרה וקרה. למה אני בתור שחקן לא יכול להציע את מרכולתי? כי זה לא יחשב, כי אני, כי מבחינה מקצועית, אולי עסקית, זה, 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 לא. למה? אז אני בטוח חושב שהצופים שלנו ששומעים אותך עכשיו, אומרים לעצמם, אקי אבני הגדול, הוא קם בבוקר לעבוד. הוא קם בבוקר להרים טלפונים, למנהלי תיאטראות, לבמאים. זה לא סתם שהוא מקשים את החלומות שלו. אתה עובד מהבוקר בלהקשים את החלומות של עצמך. נכון, אני עובד בזה. זה עבודה. זה עבודה. בכל דבר צריך לעבוד. גם בזוגיות, בבית צריך לעבוד. גם בעבודה. לא באים לעבודה, עובדים בעבודה. טוב, וזה לא התחיל, נולדת ברחובות, נכון? כן. זה, אתה זוכר? איזה ילדות הייתה ברחובות? הייתה לי ילדות נהדרת של תיאטרון. הייתי ב... כבר אז התחיל התיאטרון בחייך. כן. מקום שנקרא בימת הנוער. הייתי שם שש שנים מכיתה ז' עד י"ב. מה, זה עדיין שלמה טולדו היה שם? שלמה טולדו לא היה שם, היום נמצא שם. היום. היום. אני משחק עם בן יוסיפוביץ', שהוא גם בוגר בימת הנוער, ברחובות, ותמיד שאנחנו באים לבית העם ברחובות, עכשיו היינו עם גבעת חלפון. אז שמגיע שחקן בוגר בימת הנוער ברחובות, זה... חגיגה. חגיגה. נכון. חגיגה. אז מי היה שם שקיבל אותך בעצם לבימת הנוער? הייתה אישה יקרה שקוראים לה איה לוי, היא הייתה הפאונדר של המקום הזה, והיה תיאטרון, אתה יודע, הייתי ילד שוחר תיאטרון, זה מה שזה לא רציתי לעשות דבר אחר, לא... אתה יודע, ילדים ירדו, שיחקו כדורגל, אני כזה נרד, הייתי הולך מהבית, הייתי, זה היה שעה הליכה על כל צד. אתה הולך, הייתי שם כל אחר הצהריים, היינו בונים תפורות, עושים תאורה, ועושים סאונד, וצובים, וזה, ועושים חזרות. זה היה ילדות שלי, ילדות נהדרת, שבזכות העיר הנהדרת הזאת, שמאוד מטפחת את, לגמרי. את הסצנה התרבותית. ולפני הגיוס הצבאי, לפני שאתה מתגייס לצבא, לחיל האוויר, אתה... בעצם מוכתר כדוגמן יותר, נכון? פחות שחקן, עוד לא קיבלת תואר שחקן. אתה יותר עושה קמפיינים לחברות אופנה כן. ו... קצת בקטנה, אתה יודע. זה היה משהו של סקרנות, של לצאת, אתה יודע, לצאת לאיזשהו עולם שהוא מחוץ למסגרת הקטנה הזאת שהייתי בה, בבימת הנוער, שזה היה, אתה יודע, אפילו שכונתי הייתי קורא לזה. אבל אתה יודע, שחקן הוא כל היום לא חושב על להיות יפה. להפך, הוא חושב על להיות מכוער, לצאת מעצמו. כן. ואתה גם בחור נאה ויפה מאוד, ולא סתם הפכת לדוגמן, אבל פתאום דוגמן צריך לשדר את היופי ולא את הכיעור. זה לא משהו שסותר קצת? כן, אני חושב שבגלל זה, זה כמו שזה בא, ככה זה הלך. לא נשאר. לא, לא, באותה מהירות, אבל זה די חמר. אתה מעדיף ללכת למקומות הרף יותר. אני חושב, עם תוכן, מקומות עם תוכן, כי... יש, אני לא אגיד שאין בזה תוכן, יש בזה תוכן אחר, שאליי פחות מדבר. אוקיי, כמו שזה בא, ככה זה הלך. וכאדם יפה, אני בכוונה שואל אותך... הם הביך אותי, אתה... אני יודע, המטרה זה להביך אותך, בשביל זה אנחנו על אותה ספה. אבל אני חושב לעצמי על שחקן שכאילו, שאתה נכנס לתוך חזרות, חדר חזרות, או בטח בית ספר למשחק, אתה... איך אתה מצליח לצאת מה, כאילו, מהיופי הזה, ולהיות מישהו אחר, ללכת על הכיעור? כי הרבה מאוד אנשים רוצים לשמור את ה...
את היופי הזה, שנתנו להם במתנה. אתה יודע, אחת הסדנאות החשובות בבתי ספר למשחק, לדעתי, זה הסדנה של בופונים. ליצנים. ליצנים, או בופון הוא גם, הוא סוג של, זה מוטציה. כן. אתה יכול ללכת לליצנות בבופון, אתה יכול ללכת עם מישהו שהוא, אצל יורם, אני חושב שבשנה ג' החזה הראשון שעשינו היה של יונסקו, את הכיסאות של יונסקו, והלכנו על ז'אנר של בופונים בתוך הדבר הזה. ואני חושב ששם זה היה באמת הפעם הראשונה בנגיעה של... תראה, אני מאוד אוהב לעבוד על הפיזיקליטי של הדמות. איך הוא עומד, איך הוא יושב, איך הוא מדבר, מה החיתוך דיבור שלו, מה התנועה שלו. אני אוהב ללכת למקומות ש... סליחה שאני אומר את זה, אבל לא הרבה שחקנים הולכים למקומות כמו המצב הכלכלי של הדמות. וואו. אתן לך דוגמה. אני חושב שמצב הכלכלי של דמות נותן, זורק לנו עולם שלם על מי ומה היא, על היכולות שלה. יש הבדל בין מי ש... זה מצב כלכלי של אדם, זורק על איך שהוא מתנהג, ועל הפחדים שלו, על הכעסים שלו, על האהבות שלו. נכון. לא חשבתי על זה. הכל. אז במסגרת איך הוא נראה, איך הוא מדבר, איך הוא הולך, איך הוא יושב, מעבר לזה שאנחנו צריכים לבדוק למה הוא, באיזה שפה הוא משתמש, למה הוא משתמש בשפה הזאת, למה הוא משתמש בדימויים האלה, מה האוצר השפתי שלו, גם מה המצב הכלכלי שלו. כמו שאתה אומר, זה מכתיב סוג התנהגות מאוד מסוים, תגובתיות, התנהגותיות. והמראה החיצוני זה משהו שאני אוהב לפצח, כי יש לי מראה מאוד מסוים, ואני אוהב לפצח אותו, וזה כבר היה, אתה יודע, בעבודות הראשונות שלי, אתה יודע, אני זוכר שעשינו את מתנגשים של סטיבן זונדהיים. וואי, ראיתי את זה אז בבית לסין, זה היה מדהים. ראית את זה? כן, זה היה... אני זוכר ש... לא הצלחתי לנשום מרוב שזה היה מדהים. זה גם היה בתקופה, בקונטקסט של רצח רבין. רצח רבין. המלגה של רצח רבין ל-15 הצגות. נכון. אוהד אשכנזי ביים את זה, ואני זוכר שהמשיכו אחר כך, כי זה היה באמת... היה לך שם שפם כזה. נכון. בול. טוב. אחי, אתה זוכר. אתה זוכר. כן. כן, ג'ון וילקס בות'. חשבתי איך נראה האיש הזה. זה היה הרצח הראשון בהיסטוריה המודרנית של נשיא ארצות הברית. הוא רצח את אברהם לינקולן. זה היה אז... אתה יודע, אנחנו הולכים כל פעם לזמנים של רומא או יוון העתיקה, אבל בעידן המודרני זה היה רצח הנשיא הראשון שהדהד גם בעוצמה כזאת. ג'ון וילקס בות' הוא היה שחקן תיאטרון, ולתיאטרון קראו אנקל סאם, אנקל סאם, הדוד מאמריקה. הדוד מאמריקה. הוא היה שחקן של התיאטרון, אבא שלו היה שחקן של התיאטרון, אח שלו היה שחקן של התיאטרון, והוא רצח את אברהם לינקולן בתיאטרון, במרפסת שעמדה ממש מעל הבמה, והיה לו ויז'ן, הוא חשב, אחרי שהוא רוצח את הנשיא, לקפוץ לבמה ולתת את משנתו, ואחר כך יאללה, על הפתה שיצרו אותי. לרוע מזלו, הוא קפץ מהמרפסת, הוא נקע את הרגל, כאבים, הוא לא יכל לדבר, והבחור שהיה איתו הבריח אותו החוצה, הם היו על סוסים בתקופה הזאת, הם ברחו לאיזה אסם, ושם הם היו 3 ימים, היה לו כבר חום גבוה כי כל המקום דלק, וכשהגיעו לשם המשטרה, אמרו לו, או שאתה יוצא או שאנחנו שורפים את האסם. הם שרפו את האסם, ומצאו אבל אקדח ומכתב שהוא השאיר אחריו, איזה מחלת נפש, הוא אמר שהוא יורה לעצמו בעורף כי הוא רוצה להשאיר להיסטוריה את הפנים שלו שלמות. זאת אומרת, כשקראתי את הכתבים, אמרתי, וואו, איך האיש הזה נראה, אלוהים אדירים. אז... אז אתה המצאת את השפה? אני המצאתי את השפה. אתה המצאת? כן. בתמונות שלו, שיש תמונות דרויות כאלה, שחור לבן, הוא לא זה. אבל חשבתי שיש בשפה מזה... גם עשיתי פה שביל בצד, שממש גילחתי כזאת חתיכה. כי הרגשתי שלאיש הזה יש דיפרנציאציה, יש... זה שחור ולבן, יש את הצד הזה ויש את הצד הזה. בתקופה הזאת יש את ה-Negro Lovers ויש את זה. עשיתי פה קרחת כזאת להפריט את החלק הזה מהראש והחלק הזה מהראש. עכשיו, אתה מסתכל על זה, אתה יכול להגיד, מה השטויות האלה, זה הרי אפילו לא הגיוני בזה. אבל לא משנה, לי זה עשה את התפקיד. הייתי בקורלציה מלאה עם זה, והרגשתי שזה עובד לטובתי. הבמאי אמר, אוקיי, זה... עובד. זה עובד. פאק את. אז אני חושב שאחד הכיפים של שחקן זה לעבוד עם ה... ממראה. אני רוצה להתעכב לרגע על זה שהיית במלונות ישרוטל, בצוות הבידור. כן.
יש איזה משהו שאתה עוזב, כמה זמן היית שם? שנה באילת? שנה וחצי. שנה וחצי באילת. ויש תמיד את הדיסוננס הזה בין שחקן, תיאטרון רציני, עכשיו אתה מדבר על המתנגשים, על תפקידים רציניים, עוד נדבר על התפקידים שעשית כאן בהבימה. ופתאום אילת, צוות בידור, זה הכי רחוק מזה. גם מזה אתה לוקח משהו מהתקופה הזאת? שמע, זו הייתה התקופה הכי משמעותית בחיים שלי כשחקן. וואו. הכי טובה, מחזקת. המפגש הזה, הבלתי אמצעי, עם קהל, כל יום, בבריכה, או על הבמה, או בסנופי לא מתפנקים. דיסק. אתה לא מתפנק. זה היה מדהים. זה נתן לי כל כך הרבה ביטחון. אתה יודע, אחר כך שעליתי על הבמות הגדולות והמקצועיות, הקהל לא היווה בשבילי איזה גוש שחור ומאיים כזה. לא, הם היו חברים שלי כולם. אתה מגיע לא מלהקה צבאית, נכון? היית בחיל אוויר? לא קיבלו אותי, אחי. לא קיבלו אותך ללהקה צבאית? לא קיבלו אותי. הייתי בבחינות עם רפי ויינשטוק ועם אלון אופיר, וואו. שבאותה תקופה הם היו החבר'ה הצעירים, המוכשרים של תיאטרון חיפה. הייתה להם הצגה, הם אפילו שיחקו אותה בטלוויזיה, אני זוכר שראיתי את זה בחינוכית, בחמש וחצי, חיכיתי לזה. הצגת שואה, אני לא זוכר איך קראו לה כרגע, והם היו הכוכבים הצעירים של הארץ. והגעתי לאודישנים בתיאטרון צה"ל, וראיתי אותם, ואני זוכר שניגשתי לרפי, אמרתי לו, תגיד, אתה מה? וואו, איזה יופי, איזה שחקן, אתה איך הייתי רוצה להיות שחקן כמוך, אתם כאלה מוכשרים. ואפילו ראיתי את האודישן, הוא היה ממש לפניי, ישבתי, נכנסנו קבוצות של 3-4, ראיתי את האודישן שלו, ואני זוכר שזה בלו. מי אווי, האודישן שלו. זהו, לא קיבלו אותי. אבל בסדר, אתה יודע, הרעב הוא משם, לא בדלת, אז מהחלון. ומה, בחיל אוויר, אתה מגיע לאילת מחיל אוויר, שם לא פגשת קהל. מה פגשת בעיקר בצבא? לא, אילת היה אחרי הצבא. נכון, אז אני אומר, אתה מגיע, לא פגשת קהל בצבא. פגשתי קצת קהל, שיחקתי לפני הצבא בתיאטרון ילדים. של ז'אק יעקב, זיכרונו לברכה. וואו. עשיתי את הפיטר פן, עשינו שיחה קסומה, כל מיני כאלה. אז כן שיחקתי, ושיחקתי בבימת הנוער. היינו עושים גם כן פרויקטים שנתיים של הצגות. ואילת היה... אילת נתן לי את החותמת הסופית להבין שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים, שהבמה היא הבית שלי. ולא משנה אם היא בבריכה או בחדר האוכל או על במה מכובדת כמו בהבימה. בדיוק. בדיוק. כי אני חושב ששם הבנתי שזה מקצוע לרצי מרתון. זה ריצת מרתון ארוכה. ובריצה הזאת אתה צריך לגעת בכל הצבעים ואתה צריך להתנסות בכל כדי שתהיה שחקן שלם. מי עוד היו איתך בלהקה? וואו. וכמה... מדהימים. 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 צוות חלומות. לגמרי. היינו... חיים זינתי היה איתי, ושלום אסיאג היה, ודני מוזס שהיום הוא מפיק גדול של סרטים ואני עובד איתו ואני אוהב לעבוד איתו. מי עוד היו? ירון לוי סבג. מי עוד שחקנים שהיו איתנו? זה משפחה, נכון? כן. זה ממש משפחה. מאז ועד היום. עד היום כולכם בקשר? כן. זה כמו, אתה יודע, לוחמים שלחמו ביחד. כן. בסנופי דיסקו. בדיוק. לוחמי הסנופי דיסקו. ומתי אתה מבין שאתה זהו, אתה רוצה ללכת ללמוד משחק באופן רציני? כי אני אגיד לך משהו, אני זוכר כנער את הרגע הזה שהלכת ללמוד משחק. זה היה, כי היית אז כבר כוכב, זאת אומרת, הכירו אותך, היית גם בטלוויזיה כבר. נכון? תוסס כבר היה. נכון, נכון. ופתאום אתה מחליט לשבור את הכלים ולהגיד, אני צריך ללכת ללמוד. נכון. אז מה היה שם? כן, זה היה מטורף. כבר עשיתי סרטים, כבר היו לי, כבר הייתי ברדיו, כבר כן. הייתי בתוסס, תוכנית שבועית, תקופה של, אתה יודע... אני זוכר שנורא הופתעתי מזה. היום המון שחקנים מוכרים, כי הרבה מאוד מתפרסמים בדרמות נוער, בערוצי הילדים, וחלקם באמת הולכים ללמוד משחק. אבל לדעתי אתה היית בין הראשונים שככוכב אמר, אני עוזב רקע הכל והולך. לסטודיו של אורם לוינשטיין. אני אגיד לך, היה לי רגע מכונן כזה בסט של עמוס גוטמן. עשיתי איתו את הסרט חסד מופלא. סרט נהדר, זה הסרט האחרון שלו, במאי ויוצר מדהים, עם ויז'ואל קולנועי מדהים. וישבנו על הסט, ואני חושב סצנה עם, לא זוכר, אולי שרון אלכסנדר.
והרגשתי שהפוטנציאל שלי יותר גדול מהכלים שלי. הרגשתי שיש גאפ בין מה שאני מבין למה שאני מסוגל לעשות. ושחסר לי כלים, גם בשיחה איתו, כי הוא היה באמת קולנוען מאוד ותיק, והשפה המקצועית, הרגשתי שאני ליד, שאני צריך את הכלים האלה. וזה היה הזמן, אתה יודע, תוסס, הפורמט של תוסס אפשר לי לעשות את זה במקביל. גם לימודים. הייתה לי גם הצגה עם עדי טופול כזאת, הצגה לבתי ספר בבוקר. ועשיתי הכל, אתה יודע, בבוקר היינו עושים בחמש בבוקר להצגה, ביום היינו עושים חזרות לתוסס, פעם בשבוע היינו מצלמים, ובערב, זה היה לימוד הערב, זה היה מ-4 אחר הצהריים עד 12 בלילה. ולמה דווקא ירום לוינשטיין? למה לא נגיד בית ספר אחר? בית צבי, נתנתי. כי גרתי במרכז תל אביב באזור שנקין, וזה היה ממש בתקופה של שעשינו את הסרט חסד מופלא. והייתה לנו, היה סופר קטן בזה, בפינה, ושילמתי בסופר, ופתאום מישהו עושה לי ככה. כשאני מסתכל, אני אומר מישהו שאני לא מכיר, אני אומר, בטח מישהו שראה בטלוויזיה וזה. זה להגיד לך משהו על איזה תפקיד. למה אתה לא הולך ללמוד? ואמרתי, נעים מאוד, מי אדוני? אני יורם לוינשטיין, שהייתה לו כיתה אחת במיקוניס, שהייתה פועלת 3 פעמים בשבוע, זה היה שנה הראשונה או השנייה, הילד זוהר הייתה התלמידה שלו, ועליתי אליו הביתה, וקראנו כמה מונולוגים, והוא דיבר על הבית ספר, ואני חושב שיום יומיים אחר כך כבר התחלתי איזושהי סדנה שלו בבית, ואחר כך הלכתי ל... למה? אני אגיד לך למה. כי פתאום הייתה הזדמנות, היא קראה לי, הזדמנות קראה לי. מישהו דפק לך בדלת. מישהו דפק לי בדלת. היה יותר חזק ממני, יותר מזל משכל. אבל אתה זוכר את התקופה הזאת? כאילו, אתה בטוח זוכר את התקופה הזאת, אבל כשאתה מגיע ככוכב לבית ספר למשחק, שוב, זה התמודדות אחרת. כן. מאשר מישהו שאף פעם לא עלה על במה, אף פעם לא היה באולפן טלוויזיה, אף פעם לא צילם כלום, והוא מתחיל את המסע הזה. כן. תראה, מה שאני אוהב אצל יורם לוינשטיין, ובכלל בבתי ספר למשחק, אני מקווה שזה די ככה שאין הנחות. אני אגיד לך איפה נפל לי האסימון. שנה א', מלגה ראשונה, מחזור ראשון, מלגה ראשונה, אני עדיין מרגיש שאני... כל יכול. ברור. אני עלה לבמה, כולם מכירים אותי, גם בטח שאני לוקח את המלגה, גם סוג כזה של אגו מנופח, סוג כזה, ואני עולה לבמה, ומקבלים כמה מחברים שלי מלגות, ואני לא מקבל מלגה. וואו. וגם המונולוג שלי היה... די צולע, אני יודע שהוא היה צולע לגמרי. ידעת כבר אז? ידעתי שהוא היה צולע, אבל חשבתי שאני אקבל מלגה. בית ספר רוצה שאני אשאר בבית ספר, לא רוצים שאני אלך בבית ספר. ואני לא מקבל, אני מקבל סתירה לפרצוף, ואני אומר, אוקיי, אקי, אז אין לך כלים. זה שאתה לא יכול ללכת ברחוב, זה לא אומר כלום. זה שווה לתחת, סליחה לצרפתית שלי. ואם אתה רוצה להישאר בבית ספר הזה וללמוד, אז תהיה תלמיד. כי אתה יכול להיות פה רק תלמיד. אין פה שום דבר אחר. וזהו, והלימודים שלי ביורם לוינשטיין הייתה חוויה אדירה של עומק אינסופי של לימודים. אתה עדיין ממשיך ללמוד כל הזמן, נכון? אני לומד כל הזמן, מצחיק, כי ביום ראשון אני מתחיל סדנה של ברנרד הילר. סדנה של 4 ימים, תיאטרון מקוון, שחקנים מכל העולם. הבוקר הסתמסתי עם הפרטנרית שלי כי קיבלנו סצנה. מה זה תיאטרון מקוון? בגלל שאי אפשר... זה גם משהו שנולד בתקופה הזאת? באינטרנט, זה משהו שנולד בתקופה הזאת. אבל זה סוג של עשייה, תשמע, אני לא יכול לנסוע עכשיו בסדנה בלונדון, אז מה אני לא אעשה? עושה, מתאמנים. וזו תהיה חוויה אחרת. זו תהיה חוויה שאני אמצא בדברים אחרים. כי זה בדיוק כמו דמות, שאתה, הדמות היא לא מבברצת כל ערב אותו דבר, כי אני, השחקן לא מבברץ, אני כל יום בא... כל יום מישהו אחר. בדיוק. אז כל ערב, כל מילה מהדהדת אחרת. ולפעמים אתה אומר משפט, אתה אומר, בראש, תוך כדי שאתה מריץ את הסצנה, אתה אומר, זה הכוונה, אתה מוצא עוד נינואנס של הצבע אחר הזה. אתה יודע, הדבר היפה שקורה בדינמיקה של חזרות ו4 חודשים אחרי שההצגה משחקת, זה כל כך יפה. ואם אתה באמת בא כל ערב להיות בהקשבה, כי אני אומר ש90% מהעבודה שלנו בכלל בחיים זה להיות בהקשבה, כי בהקשבה יש את הכל. יש את הלימוד, יש את היצירה, יש את ה... יש את הד...
אתה מכיר את עוגת הידע? לא. זה עוגת הידע, אוקיי? נגיד שזאת עוגת הידע. אז יש פיצה קטנה כזאת, כן, שהיא בערך 2%, אני יודע מה שאני יודע. אני יודע שאיך... אבל זה רק 2%. רק 2%. יש קצת יותר מזה, זה שאני יודע מה שאני לא יודע. אני יודע שאני לא יודע לטיס מטוס. אבל הרוב זה, אני לא יודע מה שאני לא יודע. אז אתה אומר, למה סדנה מקוונת? כי בטוח אני אגלה שם המון המון דברים. יפה, אבל זה... זה אמיץ שכל פעם אתה הולך למקומות שאין לך שם, לא באזור הנוחות שלך. כי יכולת כבר להגיד, אני יודע הכל, וחכה לתפקיד הבא, אולי ננוח קצת בתקופה הזאת. ולא, אתה תמיד הולך למקומות ששם אולי אתה מאתגר את עצמך קצת. אני מקווה שאני עושה נכון, אתה יודע. אתה יודע, אני אוהב להישאר בצניעות, אבל הרבה דברים שעשיתי הם מהראשונים שעשו. אם זה... הז'אנר שהבאתי ברדיו אז עם דידי הררי שהתחלנו, ז'אנר קומי כזה שארז טל ואברי גלעד היו המתחרים שלנו. אחר כך אתה יודע, תוסס, שזה היה תוכנית לנוער הראשונה שהייתה. פורצת דרך, זה לא ספק. אחר כך אתה יודע, גם סדרת עירונות שבז'אנר המודרני של הטלוויזיה, זו הייתה הסדרה הראשונה שהייתה סדרת טלוויזיה. גם באלה, אתה יודע, היינו הראשונים שעשו איסרוטל, צוותי בידור וזה, אנשים באו מכל... לא היה לפני זה. לא היה לפני זה. ואם זה קחי אותי שרון, שזה הריאליטי הראשון בישראל, אז אתה אומר, נכון שאחרי שעושים את זה כמה פעמים, עושים את זה הרבה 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 יותר טוב, אבל כשיש הזדמנות, פשוט לוקחים אותה. והנה, קיבלת הזדמנות מדהימה, ולקחת אותה בענק, אחרי שאתה מסיים בית ספר למשחק, את יורם לוינשטיין, אתה מגיע להבימה, ומקבל את התפקיד, את טוני בסיפור הפרברים. אני חושב לעצמי, כבוגר בית ספר, אם זה מחניף לאגו וזה, נותנים לי תפקיד ראשי, או שהרגליים רועדות? אני חושב שזה היה הדבר הכי מאיים שקרה לי בחיים. מפחיד, פחד אלוהים. הכי מפחיד. אחרי שהייתי אצל יורם 3 שנים, הייתי עוד שנה אצל רינה ירושלמי. באותה תקופה היא עשתה רק כל מיני פרויקטים שהקספירים. אני נכנסתי שהיא עשתה רומאו ויוליה. ושיחקנו בברביקן סנטר בלונדון, שיחקנו את רומאו ויוליה בעברית. שזה גם הייתה אחת החוויות הכי חזקות שקרו לי אי פעם. אבל אנחנו לא נדבר על זה, כי אנחנו רוצים לדבר על סיפור הפרברים. ואז יש לי את התוכנית הזאת, ואני פוגש פה בהבימה את חיים סלע, שהיה לו חדר קטן למעלה, איפה שהכניסה של התיאטרון היום, משהו, חדר פצפון כזה, שבקושי היה מקום לשולחן. אני פוגש את חיים, והוא... שואל אם אני שר, והוא שואל זה, והוא שואל זה, והוא שואל זה. והוא מספר לי שיש תכנון לעשות את סיפור הפרברים, וממש בימים האלה מתקשר אליי דוד קריבושה, ואומר שהפילרמונית של הערוץ הראשון דאז, עושה ערב של מחזות זמר, איך קוראים לזה בירושלים? בבנייני האומה, והוא חושב שאני יכול לשיר את מריה. אני אומר לו, תשמע, שרתי בבית ספר וזה. ואין קשר ביניהם. אין קשר בין הדברים. אומר לו, אולי אני... בוא ננסה, אני בא אליו, ואני בסדר, אני בטון. ואני נוסע לירושלים לחזרות עם הפילרמונית, ופילרמונית, יש שם 50 נגנים, כולם, אתה יודע, ניגנו את עצמם לדעת מגיל 5, ואני לא עשיתי אף פעם, לא שרתי. לא כלום. ואתה בא לשיר את מריה. אני בא לשיר את מריה. זה... שזה, אתה יודע, זה הרי יצירה כל כך מופלאה. ואני מתחיל לשיר את מריה, וכנר אחד שם אומר לכנר השני, או שזה דמיון שלי, או שזה החרדה שלי. הפסיכולוגית שלי אומרת שזה לא משנה מה זה. זה היה, זה, זה לא היה, משנה. זה בדיוק. לא משנה. והוא אומר לו, לא, הוא לא מגיע לטון, הוא לא יכול להגיע לטון, לא, הוא לא עושה זה. ואני מתייבש, אני רואה שחור, אני לא זוכר מה שרתי, איך שרתי, איך סיימתי לשיר. אני בורח מהתיאטרון אחרי שסיימתי, אני לא אומר שלום לאף אחד, אני בורח הביתה, והיה לי סוכן, זיכרונו לברכה, יהודה תלית, שמחפשתי כל היום ואני לא עונה לטלפון, רק השארתי הודעה שאני לא רוצה לעשות זה את זה. זהו, ברחת. ברחתי, בחרדה איומה. טלפונים, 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 והיה אז משיבון כזה, אתה יודע, כשהיית שומע בכל הבית, היי, שלום, זאת אמא, תתקשר אליי. כן, באים, רוצים פליי. הוא אומר לי, אקי, אני יודע שאתה בבית,
אני רק, אני מבקש שתענה לי, אנחנו, אל תדאג, הכל בסדר, רק תגיד לי שאתה בסדר, אתה בבית, אני יודע שאתה בבית, אני מרים את הטלפון, אני אומר לו, שמע יהודה, אני לא יודע, אני בסדר גמור, אני לא רוצה לדבר על זה, אני לא הולך לשם, אני לא מספיק טוב בשביל זה, וככה, טלפונים, טלפונים, ויומיים, אני מסכים לעשות את זה, וזה משודר בשידור חי, בערוץ הראשון, ואני שר את מריה, ואני לא זוכר את צירוף העניינים, כי זה היה באמת מזמן. אני מקבל מהבימה הצעה, זה היה קופרודוקציה של חיפה, הבימה ושי נשר. זה היה באמת נועה טישבי ובמאית סקוטית, דני סיירס נהדרת, והיה הפקה מהממת, ואדם, הפקה מהממת. וזהו, אתה יודע, פעם הראשונה לפגוש בגודל הזה את הבמה, את המקצוע, את הקהל, במשהו מורכב כמו מחזמר, שזה פרטיטורה מתמטית, שנדלק האור, זה מנוגן, השחקן הזה נכנס מפה. והמוזיקה המורכבת הזאת, כל כך מורכבת. שיר מורכב כמו Could be, who knows, there's something to any ולנגן את זה עם תזמורת שיושבת בפית. עם, אני לא יודע כמה היו, 12 או 15 נגנים, עם ילדת שרים. לא ברחת מהבמה. אהבתי כל רגע. ומאז אתה כמובן ממשיך בעוד מלא מלא תפקידים, גם בין תיאטראות שונים, וחוזר להבימה להצגה חיזור גורלי, על פי הסרט, עם מייקל דאגלס ושרון סטון. אנחנו רוצים לראות קטע מחיזור גורלי, להיזכר בהצגה הנפלאה הזאת, ואז קצת נדבר. הנה, חיזור גורלי, אקי אבני. אז איפה אשתך הלילה? אשתי מחוץ לעיר. היא נסעה לאימא שלה לסוף שבוע. ואתה כאן לבדך עם בחורה זרה? אוכלים ארוחת ערב. זה פלילי? לא, עדיין לא. ובהמשך? לא יודעת. מה נראה לך? שזה תלוי בך? ישבנו על הבר, הייתה משיכה הדדית, זה ברור. אתה לבדך הלילה, גם זה ברור. אתה דיסקרטי. אני יודעת שגם אני. שנזמין חשבון. היא גרה בסביבה, הצעתי ללוות אותה הביתה. מן הסתם הדיל, אם אפשר לקרוא לו ככה. כבר היה סגור. אבל עדיין היה מרווח לנסיגה. האמת, לא רציתי לסגת, כבר התחלתי להרגיש את הדם זורם לראש כשהצייד סוגר על הטרף שלו. היי. היי. איך ידעת שאני נשוי? המבט שלך בעיניים. אני סוג של מומחית בנושא. וברור שהטבעת הייתה רמז דק. כדאי שתוריד אותה פעם הבאה שאתה יוצא לסיבוב. מה פתאום? אני לא יוצא לסיבוב. היי! טוב, זה סרט, זה מיתוס קולנועי שמגיע לתיאטרון, אז איך מתמודדים עם דבר כזה? סרט קולנוע כל כך גדול, שגילמו שחקנים כל כך גדולים, ופתאום זה על הבמה. לפני שהגעתי לימים, הייתי בקאמרי ועשיתי עם עודד תאומי את הצגה פרוסט ניקסון. ובתקופה הזאת, זה היה אחרי קברט שהיה מאוד מוצלח, ובתקופה הזאת עומרי ניצן אומר לי, אני נוסע ללונדון, אני הולך לראות את חיזור גורלי, אני חושב עליך ואני אגיד לך. והוא רושם לי בהודעה אחרי יומיים, המון בעיות, החלפות תפאורה, קטסטרופליות, חושך על הבמה לפרקים ארוכים, לא אהבתי, אני חושב שמגיע לך יותר טוב מזה. מדהים. אני אומר, וואו, זה פסה. טוב. לא יקרה. לא יקרה. לא יקרה. פנטסטי, תשמע, אני גדלתי על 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 מי לא? על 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 העוצמה הקולנועית הזאת, ושני תפקידים, שלושה תפקידים, קונצרט,
הכל, מכל הבחינות. תסריטאית, קולנועית, בימויית, הכל. ואז בתקופה הזאת, אני חושב שאחרי חודש, אילן רונן, שהיה מנהל התיאטרון בבימה, המנהל האומנותי, מתקשר אליי, אומר, אקי, אנחנו יושבים פה ואני... יש מחזה חדש, חיזור גורלי, ואנחנו חושבים עליך שאתה יכול לעשות את התפקיד, ומה אתה אומר? אני בטלפון, אתה יודע, זה הרגעים שאתה מקבל את ה... זה הרגעים האהובים. אני זוכר שאתה זכית פעם באוסקר וצרחת, כן, יש, יש, כן, אני כן. זוכר את הרגע הזה שלך. וואו. אני זוכר... לא היה לי מה להגיד, אז צרחתי. מה יש להגיד? מה יש להגיד? מה צרחת? קפצת על הבמה, זה רגע שלך שאני זוכר עד היום. כן. אז לא נעים לצורח כמו, אתה יודע, כי אני תמיד בן 17, לא נעים לצורח כמו בן 17 שמנהל האומנותי של הבימה, יש, יש! לא נעים, אתה יודע, פדיחות. אבל זאת הסערה שהתחוללה בתוך תוכי. וזה כאילו התפקיד הזה חיכה לי. הוא ניסה למצוא אותי באיזשהו תיאטרון. אבל נורא, אתה יודע, מה שעומרי אמר ישב לי פה. נכון, זה קשה להתחיל חזרות עכשיו, אחרי שכבר אמרו לך ש... עומרי ניצן אמר לך, עזוב, לא, לא. אוקיי. ואז אני זוכר שבפגישה הראשונה עם קפטן, שהציג לנו את הפורמט של ההצגה, את המקט של ההצגה, ששם הוא פתר לי את הכל. הוא הוריד לי, הוא פשוט השכיח ממני את המחשבה הזאת שהייתה לי פעם, שאולי זה לא מספיק טוב. הוא פתר באופן מופלא פיצוח מדהים של הבמה, פשוט במה מסתובבת עם ארבעה לוקיישנים. פשוט לעשות, ושיחקנו בהבימה 2, שזה במה אפילו קולנועית. במסקין. במסקין. במה קולנועית. והוא פיצח, הוא הביא את הקולנוע לתיאטרון. הוא פיצח את זה, אמר, אנחנו לא רוצים עכשיו לעקם את זה לתיאטרון. בוא נביא את הקולנוע, ננגיש אותו עם התיאטרון. זה היה ממש, ודווקא בגלל שהקהל מכיר את המחזה, יש אנשים שמכירים את הסיפור לפרטים. המחזה כמובן הוא דופליקציה של הסרט. ואני חושב שההנגשה הזאת היא כמו סללה שטיח אדום לתוך החזרות. ואתה יודע, עם אסנת פישמן וריקי. כן, היו לך שם שתי פרטנריות אלופות מדהימות. אלופות, ואוכמן, המקסים והמתוק, והילדה המוכשרת ששיחקה, היו לי 3 בנות, אחת מהן דרך אגב זכתה למלגה באמדה בלונדון עכשיו, זכתה למלגה מלאה באמדה, איך קראו לה? אבא שלה זה אבי, בחור שהמשפחה מאוד תומכת, אני לא זוכר כרגע איך קוראים לה. אבל היה קאסט מופלא. קאסט מופלא. ובימוי ופיצוח בימתי מדהים, ותסריט טוב. ומי זוכר מה עומרי ניצן אמר? ומי זוכר. And the rest is history. לגמרי. יש אגב תפקידים שמלחיצים אותך קצת? נגיד דיברת על הרוצח הזה במתנגשים, תפקידים של בוגדים, סוטים, חולים, או שאלה דווקא התפקידים שאתה נמשך אליהם יותר? אני חושב שככל שהדמות היא רחוקה ממך, ככל שמאתגרת אותך וגורמת לך לצאת מהאזור נוחות שלך, אז the more the merrier. כי בסוף מלהקים אותנו קצת למי שאנחנו דומים. זה מתנה שמישהו מלהק אותך ונותן לך תפקיד שרחוק ממך מאוד. אבל לא תמיד יש אומץ לבמאים ולמנהלים אומנותיים להגיד, כן, עושה שתעשה את זה. למה? כי זה נורא רחוק ממך. אני כל כך שמח שאתה מדבר על זה. כל כך שמח. זה מתנה, הנקודה שהעלית עכשיו. אני אלך עוד צעד אחד רחוק, בין הטייפקאסט לאומץ, אני אלך עוד יותר רחוק. אני אומר שיש תפקידים, כמו המלט, או כמו רומאו, שנכון, הם כתובים באופן נכון לבחור בין 18-22, לא משנה, באזור הזה. אומר, למה רומאו לא יכול להיות בין 40? למה הוא לא... אתה יודע, האהבה של מישהו בן 40 היא פי אלף עוצמתית. ברור, הוא מבין, הוא יודע על מה הוא מדבר. הוא יודע, הוא כבר, את כל מה שהוא אומר הוא בכה. את כל מה שהוא אומר הוא הזיע. אתה יודע מה זה להתאהב בגיל כזה? איזה עוצמות מעולם שלם, מסנטר כזה להתאהב? נכון, היא לא אהבה בוסרית ויפה כמו אהבת נעורים. התמימות שמנורה יפה.
אבל לאהוב במאה אחוז במקום הזה, ולאהוב במאה אחוז במקום הזה, גם לבחור בן 40 יש מה להגיד על אהבה, והיא לא פחות חזקה ועוצמתית ומלאה מאהבה של ילד בן 18. אז גם המלט שמחפש, וגם רומאו שהוא מחפש, מוצא, חי, מת, בעולמות של אהבה, למה לא? ואני אומר, אתה יודע, זה מתסכל אותי, כי אני שיחקתי את רומאו בסיפור הפרברים, אבל לא שיחקתי את רומאו, ושיחקתי את טיבלט ברומאו ויוליה, כן. אבל לא שיחקתי את רומאו. ולמה רומאו לא יכול להיות? ולמה המלט לא יכול להיות בחור בן 40 או 45? ואני נורא, זה מה שנורא הייתי רוצה לעשות. הנה, אולי זה יקרה. אתה יודע, דברים שאתה אומר לפעמים קורים. הלוואי, הלוואי. אתה יודע, הייתה תקופה גם שחשבנו על חשמלית ושמע תשוקה, על בלנש, כטרנסווסטייט. כי הכל, עשיתי אפילו קריאה, כבלנש, כטרנסווסטייט. כי כשאתה קורא את זה, הכל מתחבר לשם. היא הטרנסווסטייט הראשונה של התקופה. היא קוקסינל. מדהים. תקרא את זה פעם, העיניים של קוקסינל, זה שם. ויכול להיות שלפני 3 שנים זה היה קצת פורץ גבולות, יכול להיות היום שזה מישהו יגיד לך, אולי קצת משם, אבל יש לזה מקום. וצריך להעיז. חובה להעיז. חובה. בוא נדבר על התפקיד הבא שלך בהבימה, זה באביטה. קולונל פירון. גם שם היה שפם, נכון? היה גם איזה משהו שם. זה הפאה. זה הפאה. פאה, שפואן פירון. פאה למשעי, ככה, השיער אחורה ל... רגע, אני עבדתי מהפאה. מהפאה הזאת. הייתה התלבטות נורא גדולה. עם קפטן חשבנו, זה נכון, זה לא נכון, איך הוא מי אומר. כן פאה, לא פאה, אתה יודע, היא מגבילה. אבל לויטה, אתה יודע, אני פגשתי את רן, לפני את רן דנקר. דיברת איתו, כן. אנחנו היינו ביחד בחדר עם רפי ויינשטוק. רן עשה תפקיד פשוט פנטסטי. כולכם, לילה, לילה. כולכם. ברוך השם. בכלל, הכוריאוגרפיה והבמה, איך שהבמה נראתה. כמובן שהבימוי והמוזיקה נהדרת ושירי שהייתה מופלאה. באמת, הכל למכלול, למקשה נהדרת. והבימה שאתה יודע. צריך אומץ לעלות מחזות זמר של, לא יודע, 30-40 משתתפים. זה יכול להיות הצלחה, זה יכול להיות גם בור גדול. וואו, וכמה אנחנו מתגעגעים למחזות זמר האלה, ולבמה הגדולה, ולשחקנים, ולמוזיקה, ברובינה. אז בואו נזכר ונתענג. הנה, אקי אבני באביטה. בפניי נביט ונשכח לסבל מסביבנו, את נמצאת כאן לבד. כן, בהחלט כן. גם אני, איזה יופי של צירוף מקרים, את מלאך שנשלח בתמורה למעשיי. זה טירוף, אך כל מילה אמת, לא התכוונתי כך לפגוש אותך. סלח לי גם על התמימות כעת, לא אקח בכוח את ידך, אך דע שיהיה לך אישה טובה. לחשוף הכל מול כל מי שרק פוגש אותי, לא מוכרת את עצמי בזול, אם זה לא נכון תקן אותי, אבל דע שיהיה לך אישה טובה רק בשבילך. עד ליום אותך מוטב לשתוק כי דיברתי די, אבל האם הבנת את דבריי? זאת אני כאן מולך, רק אמור לי שתהיה טוב גם אליי. לא מחפשת עוד רומן בוער שיגמר כשיהיה היום,
אבל לא, אל תפסיקי. בהחלט הבנתי כל מילה, הנה את כאן מולי, רק תדעי לך שאני אהיה גם טוב בשבילך. לא מחפשת עוד רומן בוער שיגמר כשהעיר היום, לא רוצה יותר להתמסר ואז בן רגע להגיד שלום. אך דע שיהיה לך אישה טובה רק בשבילך, רק לראות אותך. ואז מהווית, מגיע התפקיד הבא שלך, זה שייקספיר מאוהב. ודיברת מקודם, בהתחלה, על זה שלא תמיד צריך לעשות תפקידים ראשיים, ולא תמיד צריך להוביל, ולפעמים צריך לעשות את הסופורטינג רול, ואת הסופורטינג סופורטינג רול. ופה מציעים לך תפקיד שהוא הוא לא מוביל, נכון? נכון. אתה לא מתלבט אם לקחת פתאום תפקיד שהוא לא ראשי? תראה, בקונטקסט הזה, בהזדמנות הזאת, לא התלבטתי. קודם כל, זה כבר היה אחרי שעשיתי את חיזור גורלי, ואחרי שעשינו את אביטה, לא יודע כמה רצינו, זה שנה וחצי או שנתיים. קודם כל, הרגשתי חלק מהבית, הרגשתי חלק מהלהקה. אתה כבר שייך לקבוצה, אתה כבר לא פרט או שחקן ראשי שמצטרף לתיאטרון. זה משפחה. זה משפחה. ובמשפחה אתה גם צריך להתנהג כמו משפחה. ואני זוכר שקפטן התקשר אליו ואמר, אנחנו עושים את שייקספיר מאוהב, יש תפקיד נהדר, וזה אנסמבל, וזה... אני אגיד לך מה, כשקראתי את שייקספיר מאוהב, את המחזה, כי אתה יודע, ראיתי את הסרט. את הסרט כולם מכירים, כן. והבנתי כמה, איזה מתנה גדולה לשחקן, ללכת לעומק של התקופה הזאת, של הבראשית, של התיאטרון, של המצאת התיאטרון המודרני, הפוסט-מודרני, כמו שאנחנו מכירים אותו, הפוסט-מודרני, לא בתקופה מוקדמת יותר שלו. להבין את השייקספיריזם, להבין שיש מושגים שאף פעם לא הבנתי אותם, כמו באנגלית אומרים part, מה הרול שלך. איפה זה? שפתאום אתה מבין שזה בא משייקספיר. למה שייקספיר? כי לא היו מכונות כתיבה, לא קיבלת מחזה, ולא היה מישהו שיכתוב עכשיו ללהקה של 30 שחקנים, הוא יישב ויכתוב, literally, בעת על דף, 30 מחזות. אז היית מקבל רק את הפארט שלך. רק את החלק שלך. This is your part. משם זה מגיע. אתה אומר, וואו. אז היית מקבל את החלק שלך, היית מקבל את השורה 2-3 של הדמות של לפניך, ואת השורה של מי שאחריך, והיית קורא את הפארט שלך. וזהו. עכשיו, יש בשייקספיר מאוהב, שהתחלנו לעבוד על זה, והתחלתי לקרוא באמת, אתה יודע, על התקופה והתיאטראות הראשונים מחוץ ללונדון, ומה זה אומר תיאטרון שהוא מחוץ לחוק, ושהמלכה באה לראות תיאטרון ונוסעת מעבר לנהר לראות, ואסור שיראו, ואסור שידעו, ומי הם השחקנים, ואיך שיחקו בלי מיקרופון, ובלי נק, ובלי, ומה היה הרכב של התיאטרון, ומה קרה שלא נתנו לשחקנים את התנאים האלה והאלה, ואיך העבירו תיאטרון שלם, פירקו תיאטרון שלם, והעבירו אותו למקום אחר. אתה פתאום, אתה אומר, וואו, אני חלק מאבולוציה שלמה שמהדהדת, ואני רוצה להיות חלק בשרשרת הזאת שמהדהדת, אני רוצה גם להדהד בתוך השרשרת הזאת, להיות המשך לשרשרת, גם שלי יהיה הדהוד ממני והלאה ומהם אליי. אני רוצה להיות חלק מהדבר הזה. וזה בקונטקסט של משפחה בהבימה,
ומשפחה של שחקנים מתיאטרון שייקספירי. וזה חלק מ... אתה יודע, להיות... חלק מהדבר הזה. הייתה הפקה מהממת, מהממת, מהממת. הכל היה שם. להיות חלק מהיסטוריה. ככה ראיתי את זה. אז בוא נראה את זה. בוא נראה יאללה. קטע משייקספיר, יאללה. מאוהב. אב לחבר שלי את הברנדי הכי טוב שלך. איך הולך, וויל? נפלא, נפלא, נפלא מאוד. בבג' אומר שאתה כותב לו מחזה. יש לי גם מצלצלים כהוכחה. אני מתעקש, וגם גביע למר מרלו. ואיך שלך? גמור, תראי. הדבר הכי טוב שלי מאז פאוסטוס. איזה יופי, אני אוהב את החומר המוקדם שלך. כן, מה הפעם? הטבח בפריז. שלך? רומאו ואתל בת הפיראט. כן, אני יודע. מה הסיפור? אז ככה. יש פיראט. האמת שעוד לא כתבתי מילה. טוב. רומאו הוא איטלקי. מצוין. כל רגע מתאהב לשווא. זה טוב. עד שהוא פוגש את... אתל. בטוח? יוליה. יוליה. ביתו של האויב שלו. ביתו של האויב שלו. חברו הטוב ביותר נהרג בידי... בדו-קרב, בידי אחיה של יוליה, או משהו כזה. קוראים לו... מרקוציו. מרקוציו זה שם טוב. אבל מה קורה לאתל? היא תאהבת בשחור ונחלקת במטפחת. יופי. גאונות צרופה, תודה, קיט. וויל, מיסטר הסלו מתחיל את הבחינות לרומאו. חשבתי שאתה כותב מחזה בשביל בבג'. כן, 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 זה אחד אחר. אחד אחר שלא כתבת. הבא בתור! אז כל כך הרבה תפקידים וכל כך הרבה דברים, אני חוזר לדברי הפתיחה שלי, שבאמת היית בכל מקום ונגעת בכל דבר, ומה בא לך עוד לעשות? איפה אתה עוד חולם? באיזה עוד מקום, אחרי שתקבל את הטלפון, אתה תצעק כמו ההוא בן ה-17? אני תמיד אצעק. אני אצעק, אני ידוע. שומעים אותי בשכונה. אבל אני חושב שבימוי והפקה זה משהו שמעניין אותי ומאוד מעסיק אותי בשנתיים האחרונות. אני מפיק פרויקטים בקולנוע. סרט שאני מקווה שלקראת סוף השנה הזאת, לא רק שאני מפיק, אני גם אביים אותו. הקורונה טרפה לנו את הקלפים קצת עם המשקיעים, ונראה מה התקופה הזאת תביא, אבל לא מפחיד אותי, כי לא, אמרנו שלא רק המייז נכשל או מצליח, אז אני לגמרי בדבר הזה. אבל מה שכן הייתי רוצה להגיד למי שרואה אותנו, רואים אותנו גם קהל חופשי, גם קהל של תיאטרון וגם שוחרי תיאטרון וגם חבר'ה צעירים. ונקודה שכן חשובה לי תמיד להגיד זה שהמקצוע שלנו הוא המקצוע הכי טוב בעולם. אין מקצוע פנטסטי כל כך, כמו אומנות. במקרה שלי זה להיות שחקן. אני באמת מאמין ומרגיש שזה המקצוע הכי טוב בעולם, הברכה הכי טובה בעולם. ולעשות מה שאתה אוהב זה חלום, זה פנטזיה. ומי שרואה אותנו ורוצה להיות שחקן, שידע שזו ריצה למרחקים ארוכים, שאין הוקוס פוקוס. ואם הייתה לך חס וחלילה בעיה בריאותית, היית הולך לרופא שאתה יודע שהוא רופא מומחה, שלמד 7 שנים, אחר כך עשה ספציפיקציה במקצוע שלו. לא היית הולך לרופא שעשה קורס של חודש. אז אתה לא רוצה להיות שחקן שעשה קורס של חודש. אתה רוצה להיות שחקן פרופסור שעשה 3 שנים. זה לא סתם 3 שנים. 3 שנים זה תקופה שהמצ'וריטי של שחקן, אתה עובר אבולוציה. אתה מבין מה זה... גם כאדם. גם כאדם. כחוקר, כאמן חוקר. ואם אתם רוצים להיות שייכים למקצוע הזה, אם אתם רוצים שיתייחסו אליכם ברצינות, אם אתם רוצים, אתם צריכים להתייחס לעצמכם ברצינות ולחקור את המקצוע הזה לעומק, וגם שבמאים שעובדים איתכם, תדברו איתם באותה שפה. ושחקנים מקצועיים שהם ותיקים בתיאטרון, שעולים אחרי 30 שנה שהם עומדים על הבמות האלה, תכבדו אותם, תדברו את אותה שפה שהם מדברים. כי הם מצפים מכם, הדור הצעיר, שתדברו באותה שפה ותביאו מקצועיות, תביאו את הרוח החדשה,
לתיאטרון, ושהוא יהיה מקצועי. כי אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מעניינת של זילות המקצוע לעומת אולד סקול. ואנחנו צריכים לשמור על האולד סקול. ואני מברך בתי הספר למשחק שעושים עבודה טובה. איזה כיף. הלוואי ונראה אותך בעוד הרבה תפקידים. הלוואי, תודה. כאן בהבימה, ושיפתחו את האולמות ו... יאללה כבר. יאפשרו לתנועה להמשיך עם הקהל. אקי, מלא תודה. אתה מדהים, אתה מהמם. תודה. אתה יודע, מה עושה אותך שחקן טוב? ה-give and take שלך. חלק מזה רשום, אבל הכי חשוב זה ה-give and take, וה-give and take שלך הוא היסטרי, ואני ממש נהניתי. אני מחכה שנעבוד ביחד. כיף. אמרת שהקשבה זה חלק מאוד חשוב אצל שחקן, אבל היה כיף ותענוג להקשיב לך. תודה. וגם לכם, תודה ענקית על ההקשבה. ואנחנו מקווים לראות אתכם כאן בקרוב בתיאטרון הבימה, ואם לא תגיעו אלינו, אתם רואים, אנחנו מגיעים אליכם עד הבית. להתראות.